אנחנו נמצאים בקצה הדרום מזרחי של בקעת יריחו. בואו נראה מה נמצא מסביבנו. קודם כל נפנה אחורנית. הערים שמאחורינו ממזרח לנו אלה הרי הגלעד. בתנ"ך כל הרכס שאנחנו רואים מאחרינו נקרא הרי הגלעד. היום אנחנו נוהגים להבחין בין הרי הגלעד שמשתרעים מהירמוך בצפון, נהר הירמוך, עד נחל חשבון. הנה אנחנו רואים את נחל חשבון ממש מאחרינו, והוא מפריד בין הרי הגלעד שמצפון לו לבין הרי מואב שמדרום לו. שימו לב, הפסגה של הרי הגלעד שנמצאת ממש ממזרח לנו זה הר נבו, שעליו עמד משה רבנו ביומו האחרון לפני מותו. אנחנו מזהים את ההר הזה לפי הממצאים הארכיאולוגיים שנמצאו בו, מקדש ישראלי, מקדש שומרוני, וגם לפי המסורת הנוצרית, על ההר הזה, על הר נבו, נמצאת היום כנסייה פרנסיסקנית. בעבר היא בנויה על מנזר ביזנטי עתיק, כנסייה ביזנטית עתיקה. כלומר, יש לנו כאן מסורת שהיא מסורת נוצרית, שבנויה על מסורת שומרונית, שבנויה על מסורת ישראלית קדומה. וגם התיאור שמופיע בתורה, דברים פרק למדלת, הפרק האחרון בספר דברים, ויעל משה מערבות מואב אל הר נבו, ראש הפסגה אשר על פני יריחו. על פני פירושו ממזרח ליריחו, כלומר הנה ממזרח לנו הרי הגלעד, ראש הפסגה שממזרח ליריחו, אנחנו רואים היטב את הנקודה הגבוהה ביותר, זהו הר נבו. לרגלי הר נבו אנחנו רואים את ערבות מואב. כל השטח המישורי הירוק העצום שנמצא מאחורינו, לרגלי הרי הגלעד והרי מואב, אלה הם ערבות מואב. כאן בערבות מואב עמד עם ישראל במשך 5 שבועות, ושמע את נאומיו האחרונים של משה רבנו שנאמרו בספר דברים. אחרי המלחמה הגדולה שנערכה עם סיחון מלך חשבון ועם אוג מלך הבשן על הרי הגלעד והרי הבשן, עם ישראל יורד כנראה דרך נחל חשבון שנמצא ממש מאחורינו, וכאן בערבות מואב נחרטת אותה הברית שאנחנו קוראים בספר דברים, הברית בערבות מואב. מערבה לערבות מואב אנחנו רואים את הירדן. הפס הירוק זה נהר הירדן, שהוא כזכור מפריד בין ערבות מואב ממזרח לנו לבין ערבות יריחו שנמצאות בחלק המערבי של כיכר הירדן. ומזרחה ערבות יריחו והעיר יריחו שנמצאת בקצה הצפון מערבי של בקעת יריחו. מדרום לנו, בקצה הדרומי של בקעת יריחו, של כיכר הירדן, נמצא ים המלח. בעבר ים המלח הגיע הרבה יותר קרוב אלינו, ממש עד רכס החבר שנמצא ממש על ידינו, אבל אנחנו רואים את כל השטח העצום הזה, שהוא השטח של הנסיגה של ים המלח בעשרות השנים האחרונות. הוא ירד רק בעשרות השנים האחרונות ב-50 מטר, זה אומר כמה קילומטרים מבחינת הנסיגה באורך. כאן באזור הזה מתחילה ההיסטוריה של עם ישראל. אנחנו קוראים בספר דברים על הברית בערבות מואב. הברית שכאמור נחרטה בשבועות האחרונים לחייו של משה רבנו, ממש בסוף 40 שנה של נדודים במדבר. הנה הדברים. אתם ניצבים, דברים פרק כ"ט פסוק ט', אתם ניצבים היום כולכם לפני אדוני אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. טפכם נשיכם וגרך אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך עד שואב מימיך. לעוברך בברית אדוני אלוהיך ובעלתו,
אשר אדוני אלוהיך קוראת עמך היום. זאת אם כן הברית הנחרטת בין עם ישראל והקדוש ברוך הוא. הברית הזאת הופכת את עם ישראל לעם. למען הקים אותך היום לא לעם. אני ממשיך בפסוק י' ב'. והוא יהיה לך לאלוהים, כאשר דיבר לך וכאשר נשבע לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב. הברית הזאת שנחרטה פה ממש ממזרח לנו, בערבות מואב, היא הברית המחייבת את עם ישראל לדורותיו. התורה אומרת על הברית הזאת, ולא איתכם לבדכם. אנוכי קוראת את הברית הזאת ואת העלה הזאת, כי את אשר ישנו פה עמנו עומד היום לפני אדוני אלוהינו, ואת אשר איננו פה עמנו היום. חז"ל אומרים, מי איננו פה עמנו היום? אלה כל הדורות הבאים. מר הברית, לפי התורה, מחייבת את עם ישראל לדורות, היא הברית שנחרטה פה בערבות מואב. ואנחנו גם יכולים להבין את זה. כי הברית בערבות מואב נחרטה עם עם ישראל אחרי 40 שנה של לימוד תורה. עם ישראל כבר יודע את התורה, עם ישראל יודע על מה הוא קורט את הברית, בניגוד למעמד הר סיני, ששם עם ישראל רק יוצא ממצרים, עוד מבולבל, עוד בהלם, הוא עוד לא אמר שום, לא למד שום דבר. הוא אומר נעשה ונשמע, אבל הוא לא יודע על מה הוא מתחייב. כאן, כשעם ישראל מקבל את הברית ומקבל את התורה, הוא יודע על מה הוא מתחייב. ולכן זאת הברית המחייבת את עם ישראל לדורותיו. ואז, אחרי שבועות של הברית ושל הנאומים של משה רבנו, כאן בערבות מואב נשמעה לראשונה הקריאה שמהדהדת בהיסטוריה של עם ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. הקריאה הזאת של משה רבנו לעם ישראל, שמע ישראל, לא נאמרה בסיני, היא נאמרה בספר דברים, כאן בערבות מואב. ואם תהיו רגע בשקט ותקשיבו לרוח שמנשבת בערבות מואב ובערבות יריחו, תוכלו לשמוע עוד את ההד, את בת קולו של משה רבנו שמתגלגלת כבר אלפי שנים במרחב הזה. שמע ישראל, שמע ישראל, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ועם ישראל עונה לו בשאגה אדירה. תחשבו על העם של 2.5, אולי 3 מיליון שנמצאים פה בסוף הנדודים. זה דור חדש עם עוצמה אדירה. רק 600,000 הגברים הלוחמים, בלי אנשים ובלי הטף ובלי הילדים ובלי הזקנים, מיליונים. והם עונים למשה רבנו בשאגה אדירה, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. והערים רועדים, הרי הגלעד ממזרח לנו, והרי יהודה ממערב לנו, רועדים, שעם ישראל עונה וחוזר על קריאתו של משה רבנו. אבל משה רבנו לא זכה לעבור את הירדן. כאן הוא נעצר, ממש בקו הזה שנמצא 400-500 מטר ממזרח לנו. הקו הירוק הזה, כאן נעצר משה רבנו. כל כך ביקש והתחנן לעבור את הירדן. המדרש אפילו מספר שהוא ביקש רק לשכשך את רגליו, לטבול את רגליו בירדן. והקדוש ברוך הוא לא הרשה לו. אין, נגזרה גזרה, אתה לא עובר ואפילו לא מתקרב אל הירדן. ואז מכאן, מערבות מואב, עולה משה רבנו אל הר נבו. הנה אנחנו לרגלי הר נבו, אנחנו רואים את ההר בדיוק כמו שהתורה מתארת. ראש הפסגה אשר על פני יריחו, ממש ראש הפסגה, הנקודה הגבוהה ביותר ברכס הרי הגלעד שמול יריחו, וכאן הוא מסיים את חייו. אבל הוא לא מסיים את חייו לפני שהוא רואה את כל הארץ. ושימו לב מה רואה משה רבנו. אנחנו קוראים בדברים פרק ל"ד פסוק א', כשמשה רבנו עומד על הר נבו, ויראהו אדוני את כל הארץ. ומה כוללת
מה כולל המושג כל הארץ? את הגלעד עד דן. קודם כל, פותח משה רבנו במבט צפונה, והוא רואה את כל הרי הגלעד עד דן, שנמצאת בצפון הרחוק, לרגלי החרמון. אפשר לראות מהר נבו את החרמון. מדובר בזין באדר, שזה סוף החורף, החרמון ראשו, החרמון שמתנסה לגובה של 2800 מטר, ראשו לבן בתקופה הזאת, ומשה רבנו רואה את כל הרי הגלעד והגולן עד החרמון בצפון הרחוק. כלומר, התורה מדגישה שהגלעד שעליו משה רבנו עומד, הוא חלק מארץ ישראל. הוא כבר נכבש על ידי עם ישראל. משה רבנו כובש את הגלעד, מנצח את סיחון מלך חשבון ואת אוג מלך הבשן. ובכך הופך הגלעד לחלק מארץ ישראל שניתנה לעם ישראל. והוא ממשיך לראות את כל נפתלי, שזה הגליל העליון. רואים מהר נבו את הר מירון בגליל העליון. ואת ארץ אפרים ומנשה, הרי השומרון. ואת כל ארץ יהודה, את כל הרי יהודה שנמצאים ממערב לנו. ואת הנגב, רואים מהר נבו את הרי הנגב. ואת הכיכר, את כיכר הירדן שאנחנו עכשיו נמצאים בתוכה, בקעת ירחו, עיר התמרים, עד צוהר. כלומר, הוא עושה סיבוב שמתחיל מהר נבו, עולה צפונה, פונה מערבה, יורד מהגליל העליון, דרומה להרי השומרון, הרי יהודה, הרי הנגב, וחוזר בחזרה צפונה אל בקעת ירחו, עיר התמרים. אל הנקודה הזאת שממש לרגלי הר נבו. זהו אם כן המבט של משה רבנו, שכולל גם את הגלעד כחלק מארץ ישראל. ויתרה מזו, אם אנחנו מסתכלים על הציווי שקיבל משה רבנו על הר נבו, כאן משה רבנו הצטווה במפורש, לא רק להסתכל מערבה, אלא לכל הכיוונים. התורה אומרת שהקדוש ברוך הוא ציווה על משה רבנו, עלה ראש הפסגה אל הר נבו, ושא עיניך ימה, מערבה, וצפונה להרי הגלעד, ותימנה, דרומה להרי אדום, ומזרחה, כלומר גם אל המדבר הגדול שמשתרע ממזרח להרי הגלעד, וראה בעיניך כי לא תעבור את הירדן הזה. משה רבנו מסתכל בכל המרחב, 360 מעלות, כי בעצם כל המרחב שמסביבו, מהרי יהודה והשומרון במערב, המדבר במזרח, החרמון בצפון והרי אדום בדרום, כל המרחב הזה הוא חלק מארץ ישראל המובטחת, שמשתרעת מנהר מצרים עד הנהר הגדול, נהר פרת. והמדרש אומר על הפסוק הזה, שהקדוש ברוך הוא ניחם אותו, ואמר לו, כבר אתה נמצא בארץ שהבטחתי לאברהם, ליצחק וליעקב. עוד לא זכית להיכנס אל החלק המקודש יותר של ארץ ישראל, החלק שממערב לירדן, שנקרא ארץ כנען, או לפעמים גם ארץ זבת חלב ודבש, החלק הזה, לפי חז"ל, הוא החלק המקודש יותר של ארץ ישראל. לזה לא זכה משה רבנו להיכנס, אבל הוא זכה להוציא את בני ישראל ממצרים ולהיות איתם, להגיע אל הרי הגלעד ולכבוש את הרי הגלעד, שהם חלק מארץ ישראל שהובטחה לאבות. ובכך הקדוש ברוך הוא ניחם אותו שהוא זכה להיכנס לארץ, אמנם לא לחלק המקודש ביותר שלה. והנה כאן מהר נבו מהדהדת צוואתו של משה רבנו לעם ישראל, כפי שמופיעה בתורה, ואני קורא בדברים פרק א', פסוק ח'. ראה, נתתי לפניכם את הארץ. בואו, ורשו את הארץ, אשר נשבע אדוני לאבותיכם, לאברהם, ליצחק וליעקב, לתת להם ולזרעם אחריהם.